כן. שלום, את מירב? כן. שלום, אני דורית. כן, בואי, בבקשה. אני אמא של מורן יעקב, אנחנו דיברנו בטלפון כדי שניפגש, את זוכרת? אפשר? בבקשה. אוקיי, תראי, אני באתי לפגש איתך בעניין כזה. יש בעיה מאוד מאוד גדולה בשיעורים שלך, בשיעורי תנ"ך. הילדים לא לומדים. זה לא בעיה שהייתה לנו שנה שעברה. אין לי מושג למה החליפו את המורה הקודמת, אני לא זוכרת את השם שלה עכשיו, אבל אני גם לא נכנס... שושי, אני לא נכנס לשיקולים, מה שאני כן יודעת שבמשך חודש שלם אין למידה מסודרת בכיתה. וזה לא מקובל עליי. אוקיי, אז קודם כל בואי תירגעי. השיקולים של מה עושים בבית ספר ולמה בית ספר החליט ככה או ככה הם שיקולים בית ספריים. מה שקורה בתוך הכיתה זה באמת שיקולים של בית ספר, ואת כהורה אחראית על התלמידה. לא, על לא, הבת לא. שלך סליחה. בעצם בבית. סליחה, אני, הבת שלי לא מצליחה, אבל היא נמצאת בכיתה שלא מצליחה. בסדר? כל זאת אומרת, אני דיברתי עם אמאות, זה לא הבת שלי בלבד. יש כאן הורים שמודאגים, ואני מדברת בשמם. יש משהו לא בסדר, את כנראה לא מסבירה להם את החומר או משהו. את לא יודעת, אולי את לא יודעת את החומר. אני לא נמצאת בכיתה, אני לא מכירה את תהליך הלמידה. מה שאני כן מכירה זה את התוצאות והן בעייתיות, וצריך לטפל בזה. אוקיי, אז קודם כל בואי נדבר אחת לשנייה כמו בני אדם, אוקיי? עכשיו... עם כל הכבוד לזה שאת מדברת עם הורים והולכת ועושה התייעצויות, זאת לא הדרך הכי נכונה לבוא ולדעת מה קורה בכיתה. אני כמורה יודעת מה קורה בכיתה שלי, וברמה הכיתתית יש למידה בשיעורי תנ"ך. עכשיו, ככה אנחנו לא נתקדם, אוקיי? את הגעת לכאן כי יש בעיה למורן. אז בואי נדבר על זה. את רוצה שנדבר על מורה? בסדר. אני מסתכלת על המחברות של השנה, וזה נורא והיום, זה לא לעניין. אני לא מכירה מחברות כאלה אצל הבנות שלי, וטוב שכך. אני לא מכירה בלגן כזה. אין לה סיכומים בכיתה, אין לה סיכומים מהשיעורים. מה שיש בכלל לא ברור. את המבחן האחרון היא למדה הכל ממחברת של חברה שלה. בסדר? אני חושבת שזו בעיה מאוד גדולה. אני חושבת שהילדה שלי לא צריכה לסבול מזה שהחליפו מורה. אולי זה לא אשמתך שמצאו מורה מחליפה, אבל הילדה שלי, אני לא מוכנה שיהיו לה ציונים נמוכים. אוקיי? זה הכל. אני לא מאשימה אותך, אבל יש לך פער של 15 נקודות בין השנה שעברה לשנה הזאת, בשיעורי תנ"ך. אני לא רואה שום סיבה אחרת, חוץ משיטות הוראה שונות, כי הילדה שלי היא ילדה חכמה. אז קודם כל, אני מודעת לציונים של הבת שלך. ודבר שני, את צודקת, באמת יש שיטות הוראה שונות, אוקיי? Okay. יכול להיות שהסגנון של המורה ששנה שעברה התאים יותר למורן, אבל מורן היא תלמידה. שהתפקיד שלה כחלק מאותה תלמידה זה להתאים את עצמה למגוון של שיטות הוראה. חוץ מזה שהדבר הזה בעיניי הוא שולי. מה שמשנה זה מה שקורה אצלי בכיתה. וכמו שאת אמרת, את לא באמת יודעת, את לא באמת נמצאת בכיתה ואת לא יודעת מה בכיתה. אז בואי, אני אגיד לך מה קורה בכיתה. אני לא יודעת. מורן לא מתנהגת כמו מישהי שהלימודים הם, שתנ"ך הוא מקצוע שחשוב לה, אוקיי? היא מפטפטת בשיעור, היא לא תמיד מקשיבה. אני מוצאת את עצמי צריכה לגשת אליה באופן אישי ולהגיד לה להוציא ציוד. זה לא, ככה לא מתנהג תלמיד שהמקצוע הזה חשוב לו. עכשיו, יש סיכוי שהיא לא למדה כמו שצריך למבחן? מה פתאום? איפה את מביאה את השאלות האלה? היא למדה למבחן הרבה, היא למדה טוב למבחן, בוודאי שהיא למדה. את יודעת מה? זה בכלל לא השאלה, כי היא יושבת ומשקיעה בבית, והיא ילדה חרוצה והיא תלמידה טובה. השאלה היחידה זה מה את הולכת לעשות עם זה. זה לא... תראי, אני אקח את מה שאת אומרת בחשבון, אבל את צריכה להבין שהנתיב כאן הוא דו-סטרי. אוקיי? אני לא יודעת מה היה בשנה שעברה בלמידה של מורן. אני יכולה להגיד לך, ואני חוזרת על זה, שאני יודעת מה קורה עם מורן השנה והשנה, היא לא מתנהגת כמו תלמידה שזה חשוב לה, אוקיי? היא מפטפטת, היא לא מקשיבה כמו שצריך, ככה לא מתנהג תלמיד שזה במהות אצלו, אוקיי? עכשיו, אני לא יודעת, תנסי לדבר איתה, תראי, תבדקי אולי מה כל כך, למה כל כך קשה לה להקשיב. יכול להיות שאז תביני שהבעיה שלה זה שהיא לא שהיא לא מבינה, אלא שהיא פשוט לא מתאמצת מספיק בשיעורים. חוץ מזה, מורן היא כבר ילדה גדולה. זו אחריות שלה, אם היא לא מבינה משהו, לבוא ולהגיד לי, לגשת אליי בשעה הפרטנית, שיודעת בדיוק מה השעה שלי. אני לא יכולה לדעת מה קורה לכל תלמיד ותלמידה בתוך הראש. זה לא התפקיד שלי גם, זו אחריות שלה כתלמידה. אוקיי? אני אסביר לך מעבר פעם לזה, אולי. מעבר לזה, יש שינויים בקושי, אוקיי? רמת הקושי עולה בין שנה לשנה. יכול להיות שבגלל זה יותר קשה לה השנה. אוקיי, הילדה שלי היא ילדה חכמה, אוקיי? היא תלמידה טובה בכל המקצועות, היא לא מצליחה אצלך. זה העניין. יש בעיה בשיעורים שלך, בסדר? Mm-hmm. אני לא מוכנה שהבת שלי תחשוב שהיא כישלון בגלל דבר כזה. אני לא מוכנה לזה. אני רוצה לדעת מה הולכים לעשות עם זה. השאלה היא לא אם היא משקיעה או לא משקיעה, כי היא משקיעה.
אצלנו לימודים זה במקום הראשון בבית. אז אני רוצה לדעת איך ממשיכים הלאה. אני כבר אמרתי לך. תלכי אליה, תדברי איתה. תגידי לה מה שאני אמרתי. תעבירי לה את זה שיש לה אחריות כאן. תגידי לה שאם יש לה קשיים, היא מוזמנת לבוא אליי בשעה פרטנית. חוץ מזה, אנחנו נדבר בהמשך השנה ונראה מה קורה. בסדר, אנחנו נדבר בהמשך השנה, כי אני צריכה לדעת איך זה מתקדם, אבל אני לא מאמינה שזה יעזור, כי כמו שאמרתי לך, הבעיה היא לא אצל מורן. אני מצטערת מאוד. להתראות, תודה רבה. ביי. כן. שלום, את מירב? כן. שלום, אני דורית. שלום. אני אמא של מורן יעקב, אנחנו דיברנו בטלפון. אוקיי. אנחנו קבענו להיפגש, כן? בבקשה. טוב, העניין הוא כזה, אני רציתי להיפגש איתך בגלל שיש בעיה מאוד גדולה בשיעורים שלך, בשיעורי תנ"ך. הילדים לא לומדים. זה לא בעיה שאנחנו מכירים משנה שעברה. אני לא יודעת למה החליפו את המורה הקודמת, אני לא זוכרת את השם שלה. שושי. אני, בדיוק, שושי. אני לא יודעת מה השיקולים, אני גם לא נכנס לזה. מה שאני יודעת זה שיש בעיה רצינית. במשך חודש שלם, אין למידה מסודרת בכיתה שלך. וזה לא, זה לא מקובל עליי. אוקיי, אז קודם כל, בואי נתחיל מחדש, אוקיי? אני מירב, ואני מאוד שמחה לפגוש אותך, כי את ככה נשמעת לי נסערת בטלפון, ונראה לי שאת באה כאן כדי לדבר על נושא חשוב. אז בואי, איך אני יכולה לעזור לך? אוקיי, אז קודם כל, סליחה שככה התחלתי, אבל העניין הוא ששוב, אין למידה מסודרת בכיתה. זה לא יכול להיות. הציונים של הילדה שלי הם ב-15 נקודות יותר נמוכים מהציונים של השנה שעברה, בתנ"ך. אוקיי? זה לא רק הבת שלי, אני גם דיברתי עם עוד אמהות. יש איזושהי בעיה, אולי את לא מסבירה להם טוב את החומר. אני לא יודעת, אני לא נמצאת בכיתה, אבל יש משהו שלא היה בשנה שעברה, לא היה לנו את הדבר הזה. שנה שעברה היה להם סיכומים, היא סיכמה להם את הכל, היה מסודר, והשנה זה לא ככה, וזה מקצוע חשוב, אז אי אפשר להמשיך עם זה. טוב, זאת אומרת קודם כל שני דברים. דבר אחד שאת אומרת, זה בנוגע למצב הכללי בשיעורים בתנ"ך, נכון? כן. שזה מה שאני מבינה שאת ככה שוחחת עם הורים אחרים ו... כן. אוקיי, ודבר שני שאת מדברת עליו זה על הלמידה של מורן. עכשיו, בוודאי ששני הדברים קשורים, אבל בואי ננסה קודם כל להתמקד במטרה שבשבילה את הגעת לכאן, שזאת מטרה משותפת של שתינו, של איך אנחנו עוזרות למורן. Okay. בסדר, אבל אני לא רואה איך את מפרידה את הדברים. אני שוב אומרת לך, אני דיברתי עם אמהות, אני לא מדברת רק בשם מורן, אני מדברת בשם הורים מודאגים. יש כאן בעיה בשיעורים. אני לא יודעת, יכול להיות שאת באמת, אני לא יודעת אם את, אולי את לא מבנה להם את החומר. אני לא נמצאת בשיעורים שלך, אני לא מכירה את תהליך הלמידה, אבל מה שאני רואה זה תוצאות והן בעייתיות. תראה, אז צריך לתקן את זה, אני לא יודעת איך. אוקיי. Okay. אז תראה, אני רואה שזה נושא ככה שהוא מאוד מטריד אותך, ושזה מאוד חשוב לך שמורן תצליח. ובסך הכל המטרה שלנו היא משותפת, כי גם לי חשוב שמורן תצליח. אז אנחנו נמצאות ככה באותו צד, אז אין סיבה כרגע לאימותים, אוקיי? אז בואי נראה איך אנחנו יכולות בעצם לשלב את, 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 את מה שיש לנו, אוקיי? אני מכירה את מורן מהכיתה, ואת התפקוד שלה וההתנהלות שלה שם. את מכירה אותה מהבית. אז אם נחשוב ביחד, נוכל בעצם גם לעזור למורן ולראות איך אנחנו עוזרות לה. גם אני מאמינה שלך יוקל, כי הנושא הזה הוא מאוד חשוב לך. את הגעת לכאן בשביל זה באמצע יום עבודה. אז בואי ננסה להבין קודם כל מהם הקשיים של מורן. איך את רואה את הקשיים שלה בתנ"ך? אוקיי. אני רואה מחברת מאוד לא מסודרת. אני לא מכירה מחברות כאלה של הבנות שלי. אוקיי. אין לה סיכומים, יש לה סיכומים. כשיש לה סיכומים הם מאוד לא ברורים. היא לא מבינה את השיעורי בית. היא אומרת שהיא לא מבינה בכיתה גם. מעבר לזה, תשמעי, היה מבחן עכשיו, לפני כמה? 3 שבועות? כן. ישבתי איתה. ישבתי איתה בבית. היא ישבה גם לבד, ישבה כל הסוף שבוע ולמדה, באמת למדה. והיא הבינה את החומר בבית, והיא לא הצליחה במבחן. איך את מסבירה את זה? זה לא דבר שהיה בשנה שעברה. תראי, זה אז מאוד... אז אני לא... אני... קטעתי אותך? כן, לא, כי אני אומרת שאם היא לא מבינה בשיעורים, ואם היא לא מבינה בבית, ולא מבינה, ולא מצליחה במבחן, הציון שלה פתאום נמוך, אז יש כאן איזושהי בעיה. את מסכימה איתי? תראה, אני מסכימה איתך שקודם כל זה נורא מתסכל שהיא ככה לומדת, ואת אומרת שאת גם התגייסת, ואת למדת איתה, ועדיין מורן לא מרוצה מהציון. אני הייתי רוצה לשמוע מה הבעיה כרגע ממנה, אוקיי? הייתי רוצה לשמוע, לדבר איתה, לראות אותה מה קורה לה. לשמוע ממנה מה קורה לה, מה היא חושבת שהקשיים שלה, במה היא צריכה עזרה, אוקיי? כי זה כן חשוב שמורן תדע לבקש עזרה בתחומים שהיא צריכה בהם עזרה, אוקיי? חשוב לי להעביר את האחריות
למורן גם. למה אני מתכוונת כשאני אומרת להעביר את האחריות למורן? אני כן רואה שקשה לה קצת בשיעורים, אוקיי? אני רואה שהיא לפעמים מפטפטת, היא ככה מוסחת בקלות, אוקיי? ויכול להיות שמשהו מקשה עליה בשיעורים. והייתי רוצה לשבת ולהבין איתה ולשמוע מה קורה. ואני כן חושבת שזאת גם האחריות שלה לבוא ולהגיד כשקשה לה לבקש עזרה. איך את רואה את המצב אצלה בבית? את רואה שם, מה את רואה? יש קשיים? אין קשיים? איך את חווה אותה? תראה, אני לא רואה, אני רואה שבבית היא לומדת. גם לפי מה שאני שומעת ממנה היא לומדת בכיתה, אז אני לא חושבת שזה העניין של אחריות. אני חושבת ש... את יודעת מה? בבית יש לה אותי, אז היא לומדת איתי. Okay. יכול להיות שיש לה בעיה ללמוד לבד. היא לומדת או איתי או עם אבא שלה. Mm-hmm. יכול להיות שבכיתה, בגלל שיש עוד ילדים, אז זה קצת יותר קשה לה. אני... יכול להיות. אולי את באמת תשאלי אותה ותביני ממנה מה הקושי הזה. אולי יכולה לגשת אליך, אני לא יודעת אם יש כזה דבר, אבל... בוודאי, אז זה העניין באמת. או... יש כזה דבר שעה פרטנית, אוקיי? ומורן יודעת את זה. ואני אשמח לשבת איתה, וחשוב שהיא תדע שחלק מהאחריות שלה כתלמידה זה לבוא ולבקש עזרה כשהיא צריכה עזרה. עכשיו תראי, מעבר לזה, יש לנו תוכנית לימודים אחידה כאן בבית ספר. אבל זה נכון שלכל מורה יש את הסגנון שלו, ויכול להיות שהסגנון של המורה הקודמת בשנה שעברה, שהשיטת הוראה שלה התאימה למורן יותר ממה שקורה השנה. אני אשב, אני אשמע ממורן מה היא צריכה, אוקיי? כלומר, מה קשה לה. אבל מורן היא כן אחת מתוך 30 תלמידים, וזה משהו מציאות שאנחנו ככה חיים איתה, אוקיי? אז אני רוצה, חשוב לי לשמוע אותה, אבל זה כן יתקיים במסגרת של המגבלות שיש לנו. עכשיו, מאוד חשוב לי שאנחנו נשב ונדבר בהמשך. אוקיי. אז מה, אז את מדברת עם מורן? ואת מעדכנת אותי, או שמה, אני אתקשר אלייך עוד... לא, אני אקרא למורן לשיחה, אוקיי? ובשיחה הזאת אני אבדוק איתה, ואת כל מה שדיברנו עכשיו אני אפתח איתה, ואשמע ממנה. אחר כך אני רוצה שאנחנו נדבר. בסדר. אז אנחנו מתעדכנות תוך כדי, ואת אומרת לי, ואני גם אבדוק איתה יותר בבית. את מבררת איתה בבית, אני יושבת איתה לשיחה, אחרי השיחה אני יוצרת איתך קשר טלפוני. בסדר? אני מאוד שמחה שדיברנו. גם אני. אוקיי, תודה רבה. בכיף, בכיף. Thank you.